מאמי, מה עכשיו? אמרתי לך, אני צריך עוד קצת זמן. אני לא נוסע לשום מקום. דיניה, דינה, תעשי לי טובה. תפסיקי להתקשר אליי כל 5 דקות. את חושבת שאני אידיוט? אני יודע מה אני עושה! فكرت فيها كثير. إذا هو مش راح يكون حدي، فهي الطريقة الوحيدة. تقل إيش؟ إن شاء الله كل شيء راح يكون منيح. وأنا بحبك خيتا. ما فيش تغطي هون والخط راح يقطع بكل لحظة. نحكي بعدين. الو الو انت هون؟ אני לא מאמין. מי הדפוק שמשאיר תינוק באמצע הכביש? לא רוחית, מה לעשות? הוא בטח צמא, יש לך מים? לא, אין לי מים. חביב, אלבי, תמניח. אני חושבת שאנחנו צריכים לקרוא למשטרה. אין לי טלפון. הכפר שלי ממש פה, נתקשר מהכפר. היא בלעת בי? שמעת עליו? כן, שמעתי. כדאי שנסוס. אני צריך לקחת משהו מהאוטו, האוטו שלי תקוע, אנחנו ניסע בשלך, בסדר? אין ברירה. أشهد أن لا إله إلا الله.
שלום ילד, מה שלומך? אולי נשים את זה בצד? מה זה? המשטרה בדרך לכאן, אתה רוצה קפה או תה? זה לא משנה, תה. פאפה, פאפה. מעניין מה השם שלו. הוא נראה כמו אברהים הקטן. לי הוא נראה כמו דוד. יכול להיות. אם כבר לא אמרת לי, מה השם שלך? מושיק. אני מנר, נעים מאוד. אתה שכחתי איך זה להחזיק תינוק בין הידיים. כשקמתי היום בבוקר, לא חשבתי שהיום שלי יתגלגל ככה. מה באת לעשות כאן? מה זאת אומרת? הכביש מוביל רק לכיוון אחד, לכפר. כנראה הלכתי לאיבוד. בכל זאת, ידעת את השם של הכפר. מזל שאת פה. אני והאיש הזה מצאנו את התינוק באמצע הכביש. תראי. زي الملاك. كأنها إشارة من الله. تا معود مكار لي. تا بمكري سحكان ما تلفزيا؟ لا، ממש لا. אתה מוכן. אני אעזור לך. מנר, עד אל בני אדם, אני בערף. שמג'נוני? מנו את תעפי? הסתנה הון. שוב איתך, אלק. שחר بس ما فيش له صوره هون هذا هو شفته بالاخبار طب شو جاي يعمل هون شو هالهبل هذا ساعدني اجيب الولد انت كثير بسيطه فكري انه هاي صدفه اني قبلتي حد الكريال تتنايدنا في سبب انه هو هون انا رايحه على نادي حمد يسعدنا حالياً ما طربيش قال لي كتير إسا برجع من رايحة؟ تني بس بإزي خدشات؟ זה סוד הבנתי היום כשנפגשנו, הייתי בדרך לקליניקה בתל אביב. לטפל בזה. ועכשיו? אני לא יודעת. אני לא בטוחה כבר משום דבר. היום הזה היה מטורף. זה כאילו שהוא נפל מהשמיים. כזה מתוק. נראה לי שצריך לשטוף אותו. תעזור לי לקחת אותו לאמבטיה. מה קרה? אחותי צודקת. עכשיו הבנתי. מה הבנת? הפיגוע ביבני. זה היה בן שלך. למה אתה שותק? למה? תדבר!
תבוא לפה, אמצא את הבני זונות האלה ש... שלחו את הרוצח שלקח את הבן שלי. כל מה שרציתי זה להסתכל להם בעיניים. שהם יסתכלו עליהם ובקשו להתחננו לסליחה. להסתכל עליך בעיניים? זה מה שרצית? את יודעת מה זה לאבד ילד? הוא היה כל החיים שלי. את יודעת מה זה לקום כל יום בבוקר ולא להריח אותו ולא לגעת בו ולא להרגיש אותו? אני חי את הסיוט הזה כל יום מחדש. התינוק בידיים טובות עכשיו. אני חושבת גם שלי יהיה זמן שאני אלך הביתה. אשתי מחכה לי. الله يسهل عليك ملاكي ربنا معك.